רוצים להפליג לארצות הברית, למניסוטה, ואנחנו רוצים להגיד שלום לחדווה ברו. שלום לך. שלום לך, בוקר טוב. כן, בוקר טוב, אצלנו כבר לא בוקר, אבל אנחנו יודעים שאתם נערכים אוטוטו לבחירות בארצות הברית. העולם היהודי, גם הוא, יש לו מה לומר בהקשר הזה. טראמפ מול ביידן, מערכת בחירות לא פשוטה, שמתקיימת גם בצל מגפת הקורונה, וגם אחרי 4 שנים מסוערות, צריך לומר, בשלטונו של נשיא ארצות הברית. בואי שתפי אותנו קצת באווירה ששוררת אצלכם, ואיך אתם רואים את הדברים. אתה שואל אותי על האווירה הפוליטית כרגע? באמריקה? בקרב היהודים כמובן. כן. אז אני כרגע במנסוטה, בשביל משימה בעבודה. אז פה זה ממש, הקהילה היהודית פה במנסוטה, במיניאפוליס, היא מאוד, I would say conservative, Republican, אבל אני גרה בניו ג'רזי. ואיפה שאני גרה בניו ג'רזי, זה ב-North New Jersey, Englewood, שזה ממש על יד מנהטן. וכל מי שגר שם הם מאוד ליברליים, ועובדים במנהטן, educated, very, very democratic. זאת אומרת, אצלי בשולחן שבת אסור לדבר על פוליטיקה. אני, מבחינתי, ואני לא יודעת אם זה מותר להגיד את זה, because פה באמריקה you have to be politically correct, but I don't like being politically correct. I will say that the political atmosphere in the Jewish community, it's very diversified. יש את האמריקאים שהם אמריקאים מאוד מאוד דמוקרטיים, שהם מאוד, הם חושבים על אמריקה, and that's right, and rightfully so, והם רוצים לחשוב על הדברים, על מה שקורה באמריקה. וזה הדבר החשוב שלהם. ויש את הקהילה היהודית שהם מאוד מרוכזים בישראל, ועל החשיבות. אני, רב ברמן הזמין אותי כשהעבירו את השגרירות, זה מאוד מאוד ריגש אותי. ומאז אני, איך שאני, הרגשות שלי כלפי טראמפ השתנו. אז, ואני רואה כמה שזה עוזר לישראל מבחינתי, והקהילה שלי, הרבה מהם השתנו גם. כלומר, בעצם מה שאת אומרת... אני לא בטוחה אם זה ענה לך על התשובה, אני מצטערת. כן, זה בהחלט מובן. אנחנו מבינים שהקהילה היהודית, יהדות ארצות הברית, היא בעצם מחולקת, היא לא חד משמעית תומכת בטראמפ, לא חד משמעית בביידן. יש רפובליקאים, יש דמוקרטים. ומה שאת אומרת בעצם שהדמוקרטים זה אנשים שבעצם מסתכלים על ארצות הברית פנימה ועל הבעיות בארצות הברית, ולא מסתכלים על יחסי החוץ שהנשיא טראמפ בעצם הוביל, בין היתר הנושא של השגרירות, שגרירות, העברת השגרירות מתל אביב לירושלים, שגרירות ארצות הברית. אבל בכל זאת אני שואל, האווירה ברחוב, אנחנו יודעים שהמקרה האנטישמיות בארצות הברית הלכו וגברו במרוצת השנים האחרונות, זה משהו שאתם יכולים, אפשר לומר, אתם חשים אותו בתקופה הזו? אתה יכול בבקשה לחזור על התשובה, על השאלה האחרונה? אני דיברתי על נושא האנטישמיות. האם יש תחושה שיש יותר אנטישמיות כרגע ברחובות? או, בהחלט. בניו יורק לא ממש, אבל אני כרגע במנסוטה, והיהודים פה בניאפוליס מאוד מוטרדים מזה. וזה משהו שכולם מדברים, במיוחד בברוקלין. בברוקלין יש עכשיו מצב מאוד מאוד... הריאליות היא משהו, אני לא יודעת אם זה ממש, if זה ריאלי ממש, אבל מה שהם עוברים זה מאוד, זה מטריד. הם מאמינים שיש אנטישמיות עצומה ברחובות, ויש אנשים שמאשימים את האווירה הפוליטית, וזה משהו שאנחנו לא ממש יודעים. אי אפשר לדעת אם זה באמת בגלל טראמפ, או שזה פשוט, משהו שהוא פשוט התחיל, וזה באמת היה שם. אני במקרה, אני טסה הרבה בכל אמריקה בשביל העבודה, ובמיוחד in the Midwest, והיהודים במידווסט מאוד מרגישים את זה גם. הם מאוד מוטרדים, כולם. יש הרבה עכשיו עלייה לארץ. העלייה לארץ, אני שמעתי שכשהם מתקשרים לנפש בנפש, צריך לחכות אולי חודשיים, אפילו להירשם.
אז אני לא יודעת אם המספרים באמת ככה, אבל כולם מדברים על זה, מדברים על העלייה לארץ, שהם רוצים סוף סוף לחזור לארץ, הם מרגישים את הגלות. כן, ובנושא הזה אנחנו גם עוסקים בתוכנית שלנו, חדווה באו, בנושא של העלייה לארץ, ונדמה, אנחנו שומעים את זה גם ממך וגם מאנשים שנמצאים כאן באולפן, שמדינת ישראל עדיין לא מספיק מבינה את גודל השעה ואת היכולת שלה ואת הצורך שלה לעשות הרבה יותר כדי לקלוט את היהודים שמעוניינים להגיע. נקווה שהסימון הזה ייפול למישהו, אבל בכל אופן ימחש לנו טוב את הדברים ו... אנחנו מודים לכם שם בארצות הברית, מן הסתם עוד נעזר בך כדי לעקוב הלכי הרוח שם ביהדות ארצות הברית לקראת מערכת הבחירות. תודה רבה לך, חדווה באו בארצות הברית, תודה רבה על הדברים. תודה לכם, אני מצטערת שזה ממש מוקדם בבוקר בשבילי. אנחנו מודים לך שקמת עבורנו בשעה כל כך מוקדם בבוקר.